Ali of Trieste, which is the biggest insurance company of Italy. They support recordings, they support festivals, they do a lot for art in Italy. So they, of course, jumped at the idea, and we made it possible. שחברה כמו ג'נרלי מוצאת לנכון להזמין את התזמורת הפילהרמונית הישראלית, היא יכלה להזמין כל תזמורת אחרת בעולם, לנגן ביחד עם התזמורת של פלורנט, זה כבוד גדול קודם כל לתזמורת. ולזובין מטה. A lot of people with great talent live in Israel, and it's nice to bring them over. הגענו מהמון תזמורות, תזמורות גרמניות, אמריקאיות, ופה אנחנו מרגישים הכי בבית, יש פה איזו אווירה ים תיכונית כזאת נחמדה, חבר'ה פה עם הרבה חוש הומור, חבר'ה כלילים כאלה, ואנחנו מרגישים כאלה שהם באותו ראש שלנו. Israel Philharmonic is my life. It has become since 1969 officially, and since 61 unofficially. You know, when I was young, they embraced me. Now they are younger than me, I embrace them. Berlioz dreamed of having this music played in an exaggerated orchestra. Every musician knows every gesture of mine. So the work is not as difficult as it seems. If I would never do this with two orchestras that I didn't know, that would be artistically impossible. But this makes artistic sense. 13 years I passed with both orchestras, long time ago. And you know, these are two of my favorite orchestras. Many people also in Florence grew up with me, like in Israel. So the way of similarity of playing, it's amazing, even for me. When I see how everybody plays the same way, it's wonderful to notice. שם אחרי מסך, בשביל שתהיה הרגשה לכולם שיש להם סיכוי שווה ואף אחד לא מכיר אף אחד, ובאמת שומרים על זה שלא יהיה קשר עם הבוחנים, וזה לפעמים עוד יותר מלחיץ, שאתה לא יודע מי יושב מאחורי המסך ומה קורה שם בעצם. לדעתי זאת שיטה מצוינת לאבחן מי מהנגנים באמת יש לו את הכישורים האמיתיים, מבלי לראות מי הוא האדם, מה ההקשרים שלו, מין, גזע וכדומה. זה נותן אובייקטיביות רבה, הנגן הוא אנונימי, ורק יכולתו המוזיקלית משמשת כזכות לו. אתה בעצם מנגן לקיר, יש לפניך מסך, בדרך כלל זה לא... מסך כזה וילון, אין לך מושג מה קורה מהצד השני של המסך, ומה שאתה צריך זה לנגן הכי יפה והכי טוב לוילון. שיהיה נגן שחור, לבן, אדום, צהוב, זה לא משנה לנו, שיהיה נגן טוב. זה העיקר. כדי שתזמורת תצלצל הכי טוב שאפשר, וזאת המטרה, שהמוזיקה תעשה במיטבה וביופיה הרב ככל אפשר, צריך לאפשר לנגנים המוכשרים ביותר להימצא בעמדות המפתח. ברור שאני רוצה שהיא תתקבל. היא צעירה. אני חושב שזה מאוד טוב שיהיו אנשים צעירים בתזמורת. זאת אומרת, נכון, הצד המקצועי הוא כמובן הצד הכי חשוב, אבל ככל שיהיו אנשים יותר נחמדים, אז גם הצד החברתי יהיה הרבה יותר נחמד. זה סטרס מאוד גדול, כי חדשים והכל חדש.
וזה בעצם פסגת השאיפות של נגן צעיר להגיע לפילהרמונית. וכשנמצאים שם אז צריך לדעת מה לעשות, מה לא לעשות, איפה לעשות, ולהתאים את עצמך למה שכבר קיים. החלום הכי גדול שלי היה להיות נגן תזמורת. שאני רציתי זה שאני אגיע למקום שאני אהיה מאושר מבחינה מקצועית. בפילהרמונית הישראלית אני מאוד מאושר מבחינה מקצועית, כן. Friends of the Israel Philharmonic that have come. They hope to have a good time tonight. And my wife and I are hosting them for lunch. We are saying thank you, which we mean from our hearts. People are the same all over the world. They love to be loved. And they're lovable. And they're loving. And I hope that I'm the same. יש פה ידידים של התזמורת בעצם מכל העולם. יש פה ידידים מארגנטינה, ויש פה ידידים מברזיל, יש פה ידידים מאיטליה, יש פה ידידים מארצות הברית, יש ידידים מהארץ. כל פעם שהתזמורת עושה איזשהו דבר חשוב או גדול או חריג או מיוחד, בין אם בארץ ובין אם בעולם, אנחנו מקבצים את הידידים מכל העולם ומביאים אותם להיות חלק מהאירוע הזה, גם כדי שהם יראו עבור מי הם עמלים, וגם כדי שהם יראו בעצם מי זאת התזמורת הפילהרמונית, הן בעולם והן במדינת ישראל. התזמורת קוקה להשלמת תקציבה השוטף, לייזום והוצאה לפועל של פרויקטים, כמו תוכניות חינוך לתלמידי גן, לתלמידי בית ספר יסודי, לתלמידי בית ספר תיכון, ואפילו לפנימיות של ילדים שהורחקו מבתיהם. עבור כל זה, קרן התזמורת הפילהרמונית נרתמת. זו המשפחה שלנו שבעצם שתומכת בנו, בלעדיהם אנחנו לא היינו מחזיקים מעמד כלכלית. Them because we see them as an ambassador, a cultural ambassador coming out of Israel, where they can go anywhere in the world and feel, show, you know, the positive things about Israel and the music, and how beautiful the music is. And they also bring a piece of Israel to both the Jewish and the non-Jewish world outside of Israel, and it gives people chills and it makes them feel special to hear such an amazing orchestra, but also to have them have that tie to Israel just means a lot to people. I say that the world is my home and that the East is my East wing, and I have a West wing in the house, like the White House has an East wing and a West house, and I have a living room and so on and so forth, and that all of this world is my home. There's a level of loyalty among people who support it, certainly among Maestro Zubin Mehta and the orchestra members. There's just a very special spirit, ruach, among everyone who's involved, and for good reason, because it's wonderful musically in a professional way, and it's wonderful as a representative of Israel, the state of Israel, and it's wonderful because the people involved are so committed to each other and to the music and to Israel.